כמדי שבוע אנו מביאים לכם קטע מהרצאתו של הפרופסור נאור לובנגולו, מרצה למדע המדינה באוניברסיטת תל זנב, פינה קטנה של אור ואינטליגנציה בג'ונגל הסובב אותנו. סטודנטים יקרים, בימים אלה הרוחות סוערות סביב פרשה המכונה בפי ההמון ריגול. וזאת משום שחיילת בעלת השקפות ליברליות מסרה לעיתונאי מסמכים של המיליציה החמושה המכונה צהל. כי האינסטינקט הראשוני הוא כמובן לתמוך באותה חיילת, על כל בבון לשאול בכנות, האם אין פה באמת מעשה בגידה? עם כל הכאב עלינו לומר כן! אכן זו בגידה בכל הערכים שעליהם חונכנו. מה זאת אומרת למסור מסמכים של מדינת ישראל לידי עיתונאי ישראלי? ומה אם הוא סוכן מוסד? ומה אם הוא יתפס והמסמכים הסודיים לא יגיעו לתקשורת חלילה? סודות צבאיים יש למסור לעיתונאים זרים בלבד, שיוכלו לפרסם זאת ללא הפרעה. האומנם עלינו להאמין שהיא עשתה זאת בתום לב? ואסיים בציטוט ממאמרי הדוקרני בעיתון מעליב. סוד משול לעורב, הוא יכול לעוף אבל יכול גם לשבת על עמוד חשמל ולצרוח.